כנגד 4 סוגי חרקים דיברה התורה. 1. אוכל והולך. 1 שמסתתר. 1 שנדבק. וזה שנכנס ממש לתוך העלה. חומרי השטיפה השונים לחיטוי וניקוי ירקות, וביניהם סטרילי ועוד כל מיני חומרים עם חומר פעיל, הם טובים מאוד לשטיפה וחיטוי וגורמים להשמדת החרקים, אבל הם לא מביאים למצב של 0 חרקים ושל נקיות מוחלטת של הירק. המסתתר יישאר, הדבוק גם כן, ובוודאי זה שנמצא ממש בתוך העלה. בדקנו לא פעם ולא פעמיים ירק מהשוק עם סטרילי, עם שער דטרגנטים, עם סבון, עם שטיפה חזקה, עם השראה להרבה זמן, עם שטיפה מים קרים, ניסינו כל מיני ניסויים. באופן חד משמעי אנחנו רואים שעדיין נשארים חרקים אחרי השטיפה. חומרי השטיפה השונים צריך לדעת שהם מועילים אך ורק לירק מפוקח. ירק שגדל בתנאים של חממה, עם סגירה, עם ליווי של משגיח ואגרונום. לירק הזה סטרילי ושאר תכשירים יכול להיות מצוין ומועיל, ואדרבה, לעזור להגיע באמת תוצאה נקייה של 100% נקיות. עשינו בשעה הזאת כמה ניסיונות לירק לא מפוקח וירק מפוקח. רציתי לראות את ההבדל ביניהם, כמה חרקים יש. בירק הלא מפוקח הגענו למצב של מעל 30 חרקים לשטיפה ראשונה. 9, 10, 11, 12, 13, 14, זה מה שאני רואה כרגע. 14, 15, 16, 17, 18, 19, אני לא סופר פעם אחת פעמיים. זה רואים בעין רגילה ממש, רואים איך שהיא הולכת וזוחלת. זה אחד. עכשיו ליד זה, מה שאתם רואים פה זה טריפסים קטנים, כמו זה לדוגמה, שאני עכשיו רואה אותם בלי מגדלת. ככה בעין רגילה, אני רואה אותם, אפילו אפשר לראות שהיא זזה והולכת. עכשיו מצביע, רואים שהיא מתקפלת קצת. כאלה, יש פה מעל 20. יש פה עוד קטנים שאני עכשיו רואה אותו בעין רגיל, ואני רואה 100% שהיא חיה. כי אני ממש רואה אותה מתקפלת ומנסה לזוז. ויש פה עוד כמה ביצים, הכתומים האלה זה ביצים של חרקים. זה רק בשטח הקטן הזה. פה אנחנו נתמקד בשטח הגדול יותר. פה לדוגמה, יש המון טריפסים. זה טריפס, שאני רואה אותה בלי בעין רגילה. רואים את הטריפס. פה יש פה עוד אחד. וכל אלה, מה שאתם רואים פה, יש פה קטנים, מעל 20. שטיפה שנייה, או נשארו חרקים, בין 5 ל-7 חרקים. לקחתי אותו חסה, אבל ירק מפוקח, עם השגחה, שגדל בחממות. הגענו, אחרי שטיפה ראשונה, לשני חרקים, שזה זבובים שיורדים בשטיפה. ואחרי שטפנו פעם שנייה, הגענו לרמה של 0 חרקים, וככה צריך להיות. אני ברגע זה בודק את החסה פעם שנייה, ואני רואה שהגענו לרמה של 0 חרקים, כמו שצריך. פעם ראשונה היה 2 זבובונים, שהם יורדים בשטיפה, בגלל זה אנחנו שוטפים. פעם שנייה לקחתי את החסה, אותו חסה, שטפתי אותם עוד פעם שנייה, ואני רואה שזה נקי 0 חרקים, כמו שצריך, כי זה חסה של ירק מפוקחת. יש הבדל גדול בין שמיים וארץ לירק המפוקח ולירק הרגיל שהיא לא מפוקחת. נא להיזהר.